נפתור עכשיו את תרגיל 33. נתחיל עם מכנה משותף, את זה פי 35, את זה פי 30. את זה אני אכפיל פי 7, את זה פי 5. פה אני אוסיף סוגריים ואני אכתוב 35. את זה אני אכפיל פי 6, את זה אני אכפיל פי 5. פה אני אשים סוגריים ואני אכתוב כפול 30. מה סך הכל אני מקבל? אני כבר אפתח סוגריים בחלק מהדברים. אז 7 כפול 2x זה 14x ועוד 7 פחות 5 כפול 3y זה 15y. כאן יש לי מינוס 5 וכפול 2 זה מינוס 10. כל זה שווה 35 כפול 2 זה 70y ופחות 35x. משוואה שנייה אני סך הכל אקבל 18x פחות 6 ועוד 35y ועוד 10 שווה ל-60x פחות 30y. נכנס כרגע את מה שניתן לכנס. פה יש 14x, אני אעביר אליו את 35x, 14 ועוד 35 הם 49x. פה יש לי מינוס 15y מינוס 70y, עובר אגף, אז זה מינוס 85y. פה יש לי 7 פחות 10, זה מינוס 3, עובר אגף זה 3. פה יש לי 18x ואני מעביר לו את 60x, אז זה מינוס 42x. פה יש לי את 35y ואני מעביר לו עוד 30y, זה פלוס 65y. וכל זה יצא מינוס 6 ועוד 10 זה 4, עובר אגף מינוס 4. מספרים לא כל כך נעימים, אבל יש מחשבון, אז זה לא כזה נורא. את זה אני אכפיל פי 42, את זה אני אכפיל פי 49. עכשיו יש פה קצת עבודת חשבון. אז 49 כפול 42 הם 2058. אז יש לי פה 2058x פחות 85 כפול 42 הם 3500 ו 70 של y, את זה אני מסוגל לעשות בראש, זה 126. השני יהיה מינוס 2058x. עכשיו 49 כפול 65 ניקח למחשבון, זה 3185 פלוס 3185y שווה 4 כפול 49, אני אעשה 4 כפול 50 זה 200, אבל אז אני צריך להוריד 4, אז זה 196 במינוס. אני ליתר ביטחון, היות והשעה מאוחרת, אני אבדוק. 4 כפול 49, 196, יופי. עוד קצת עבודה, נחבר את המשוואות, זה ייפול. מינוס 3570 מינוס 3570 ואני צריך להוסיף לו 3185, יוצא מינוס 385y. לגבי המספרים, 126 פחות 196 יוצא כמובן, לחצתי בטעות לא נכון, יוצא מינוס 70. y יוצא מינוס 70 חלקי מינוס 385. בוא נעשה את זה, 70 חלקי 385 יוצא 2 חלקי 11. אני חושב שזה נכון. וואלה, איזה יופי. עכשיו אנחנו נלך להציב, לא כך סימפתי הצבא, אבל מה לעשות, נלך ונציב. יש לי פה 49x פחות 85 כפול
2 חלקי 11. כמובן שמנצלים פה את המחשבון, אין פה בכלל מה לדבר. 49x שווה, כל זה עובר אגף. אז יש לי פה 3 ועוד 85 כפול 2 חלקי 11. 3 ועוד 85 כפול 2 חלקי 11 יוצא 203 חלקי 11. אז 49x שווה ל-203 חלקי 11. עכשיו אני מחלק את זה ב-49. חלקי 49 יוצא ש-x שווה ל-29 חלקי 77. בואו נבדוק אם זה נכון, יופי, וסך הכל קיבלנו 29 חלקי 77 ופסיק 2 חלקי 11, יופי. לא להיבהל מהמספרים, יש מחשבונים, אז לא צריך יותר מדי להתבאס מזה.